דודו! דודו! איך היא כפרה עליי? מה את רוצה ממני? אין לי כלום בחיים, את באה עליי? פוק, הוא דודו! לא, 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 לא. איך היא כפרה עליי? תחלי קשיבת דרבה. אני נחנק פה. זה נחנק לי. מה נחנק לך? אלוהים, בקבר אמא שלי זה נחנק לי, אני חנוק. אני לא אצליח לצאת. אני נחנקתי, פחדתי שאני לא אוכל לצאת. אמרתי לו, יאללה, אם אני לא אצא, אמא, אייל, פה אני אמות. הוצאתי את אמא שלי, את כל העולם הוצאתי. מה אתם רוצים שאני אלך לעולם מפה? וזה לא אחד הולך, זה אני והתינוק, לא חרם. תחלי קשיבת אל משוויה בעזרת השם על הנר שאני אדליק עלייך. הנר של עמוקה אני אדליק עלייך, לא פחות ולא יותר, זה הנר הכי חזק שלי. הק. לא נורמלי מה שאת עושה לי.